הקשבתם אלינו. ובכן, Pieces for Peace זהו פרויקט אומנות שמחבר מאות בני נוער מסביב לעולם דרך ציורים, ציורי קיר בדרך כלל, ואנחנו מארחים את ציפי בן חיים, היא מובילת הפרויקט הבינלאומי הזה. שלום לך, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אז תסבירי לנו בבקשה במה דברים אמורים, מה זה אומר? זה אומר שהכוונה היא ליצור קשרים בין ילדים מסביב לעולם, וזה ארגון בשם City Arts, שאני מנהלת אותו כבר 22 שנה, ואחרי 9-11, September 11 בניו יורק, היה לי ברור שלא מספיק לצייר בניו יורק, אנחנו מוכרחים לחבר את הילדים בניו יורק עם ילדי העולם, ולתת להם הרגשה של אנחנו מרכז, אבל יש מרכזים אחרים בעולם. ולכן התרבויות צריכות להתקשר, כיוון ש... אבל בשפת יום-יום, ביום-יום, כשאת אומרת, צריך אחרי 9-11 לא רק מספיק לצייר בניו יורק, צריך לצייר בעולם, מי מצייר, איפה מצייר, מה עושים עם זה? אנחנו מזמינים נוער, בני 12 עד 18, בסדנאות עבודה בבתי הספר או בקומיוניטי סנטרס, לעבוד על, לתאר לעצמם מה זה שלום בחיים שלך או בחיים בין השכונות, בבית, בין אנשים. והם מציירים עבודות קטנות כאלה, שזה בין 15 ל-15 סנטימטר, ואת העבודות האלה אנחנו מפזרים בעולם על קירות של שלום. יש גם שיחות עם בני הנוער האלה שאתם מזמינים, או שזה אחר באים מזמינים אותם לסדנה, כל אחד יושב מצייר מה שיש לו בראש מבחינת חשיבה על שלום, או גם זה מלווה במשהו נוסף? בסדנאות הם מדברים מעבר למה שיש לך בלב או בראש, אלא באמת השיחות הרבה יותר עמוקות, איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו מתקשרים, איך אנחנו יכולים מה שנקרא לחגוג את מה שאנחנו, אבל גם לתת רספקט וכבוד למה שמישהו אחר עושה, או התרבות של מישהו אחר. השאלה, באמת, אם באים ילדים כאלה שבסופו של דבר מושפעים ממה שהם חווים בבית ושומעים בבית, האם בכלל הם באים עם רצון ונכונות ליצור גשר, או שסביר להניח שיש הרבה כאלה שבאים ממקום של שנאה מאוד קשה, של דעות קדומות, של חוסר רצון ליצור גשר, וגם בזה אתם נתקלים? המון, הרבה מאוד, בעיקר בארץ. קיר השלום שאנחנו, של סיטי ארץ עשו בארץ, בקדם 163, היו איתנו 35 בתי ספר מיפו תל אביב, ואנחנו הרגשנו את המתח הנורא הזה בכיתה ומחוץ לכיתה. שני אמנים, אני חיברתי בין שני אמנים, אמן יהודי, יואב וייס, ואמנית ערבייה, סלמה שחדה, והם שניהם הובילו את הסדנאות האלה. והם הרגישו את הקושי הזה של הילדים לומר דברים יפים כשהם באים בעצם מאמירה של דברים קשים בבית. אבל הם התגברו על זה, כיוון שהם הרגישו שחשוב להגיד את הדברים היפים האלה, שבסופו של דבר יהיו על הקיר, קיר השלום הזה ביפו. צריך כנראה להיות אופטימית חסרת תקנה כדי להאמין ולהמשיך לעשות משך למעלה מ-20 שנה מה שאת עוסקת. הציורים מפוזרים בכל העולם, בקירות שונים, במקומות שונים בעולם. תודה לך, עבודה מבורכת, ציפי בן חיים, ושוב בוקר טוב למאיה אילני. שוב בוקר טוב, מה שלומך? איזה עוד כותרות יש היום במאקו? אז ככה, בשבועות האחרונים אני מניחה שהרבה מהצופים שלנו קיבלו מייל שמקשר לתמונות מפורסמות שכולנו מכירים בשחור לבן, תמונות היסטוריות בצבע. אז מה הסיפור מאחורי כל התמונות הצבעוניות האלה, הצבועות האלה, שממש עוררו אין סוף קישורים ושיתופים? עומדת אומנית בת 21 שוודית, אני מקווה שאני לא טועה בשם השוודי שלה, סאנה דולווי. תשמעי, אני סביר להניח בכל זאת שאולי לא תתקשר להתלונן אם את היית במשהו בהגיעה. בכל מקרה, בחורה בת 21 שלקחה על היד של האלבום של להקה, ועל עטיפת האלבום הייתה תמונה בשחור לבן. הנה, אנחנו כבר יכולים לראות רצות פה התמונות על המרקע. כן.
תמונה היסטורית שבעצם הובילה אותה לחשוב איך זה נראה בזמן אמת לאנשים שחיו שם כשהכל התרחש בצבע. אז סתם להנעתה היא התחילה לצבוע את התמונה הזו, ומשם זה התפתח באמת לדיוקנאות והרבה מאוד תמונות אחרות היסטוריות שכולנו מכירים. פתאום לראות את זה בצבע, זה ככה ממחיש אולי איך הדברים נראו באותה תקופה, וזה ממש, אני לא חושבת שהיא ציפתה שזה יעורר כל כך הרבה גלים. כן. והצביעה מאוד מדויקת, צריך לומר. זה ממש נראה כמו צילום צבע ולא כמו ציור. טוב, תשמעי, הטכנולוגיה והטכניקה היום זה דברים שאנחנו מודעים ליכולת העצומה שלהם. טוב, זה לא רק טכנולוגיה וטכניקה, זה גם מה שיש לה בין האוזניים. גם. קודם כל, מתחיל מזה. תודה רבה לך, מאיה אילן. ושוב, בוקר טוב, תודה, צבי בן חיים. אנחנו סיימנו כאן. כתבו לנו שאלות למומחים השונים שלנו בעמוד הפייסבוק של יום חדש. אנחנו נתראה שוב מחר ב-6:30 בבוקר. תודה שהייתם איתנו. יום נפלא שיהיה לכולנו.